שלום רום, תגיד שלום. שלום. רום עושה חשבון. רום בן 5, הוא כבר ילד גדול. לחשב מספרים, הוא כבר יכול. רום. 2. כמה רימונים יש כאן? אמרתי כבר. 2, נכון אמרת. וצדקת. רום, כמה תפוחים יש כאן? 1. 2. 3. 3 תפוחים, נכון. ואחרי זה 4 תפוחים. כמה בננות יש כאן? זה קשה, בוא נראה אם תצליח. יש פה 2, יש פה 2 בננות, ועוד 3. 3 בננות. אני יודע, זה 6. בוא תספור. אם תסתכלי, 1, 2, 3, 4, 5. אה, צדקתי. אז כמה בננות יש כאן? 5. נכון. 2 בננות ועוד 3 בננות. זה 5 בננות. וכמה תותים יש כאן? 4. נכון, 3 תותים ועוד תות אחד. זה שווה 4 תותים. נכון מאוד, כל הכבוד. זה מאוד קשה. אני יודע, זה 6. כמה אגסים יש כאן? נכון, 3 ועוד 3. שווה ל-6. טוב מאוד, נכון. וואו, כמה תפוזים יש כאן? 10. נכון. תראי, תסתכלי, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. טוב מאוד. רום בן 5, הוא כבר ילד גדול. לחשב מספרים, הוא כבר יכול. וואו, תספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וזה הסוף. אבל אמא, שחקת, עשית רק 0 ולא 10. נכון, כי 1 ו-0, מה יוצא לנו? 10!